פעם היית קרובה אליי, עכשיו את מתרחקת. פעם היית פחות בוכה ויותר צוחקת. פעם כשהיית שמחה היית רוקדת. פעם חיית באמת. ועכשיו מה עכשיו? מסמרים ונוצות, סיפור שלא עבר. עכשיו מה עכשיו? מסמרים ונוצות. אוקיי, בוקר טוב לכולם, לי קוראים רמי בוכניק, תכף אני אציג את עצמי בצורה שלמה, וזאת באמת השאלה, מה עכשיו? מה עכשיו? אנחנו ב-40-45 יום בתוך המלחמה הזאת, מה עכשיו? אגב, לפי דעתי שקבענו את ההרצאה הזאת, עדיין לא הייתי במילואים, עכשיו אני במילואים, אז אני באמצע של מילואים קצת. לא מילואים מסובכים, אבל עדיין מילואים. אז אנחנו מדברים היום על ברגישות ובנחישות, לשווק ולמכור בזמן המלחמה, וזאת הרצאה של לשכת המאמנים. אז קודם כל, תודה רבה ללשכת המאמנים שהחליטו להזמין אותי להרצות, אני מעריך את זה מאוד, מעריך את מי שהגיע לפה ופינה את הזמן שלו כדי לשמוע אותי, לשמוע אותנו, ונתקדם מכאן. אז אנחנו בעצם, במיוחד בתחילת המלחמה, זה הולך ודועך אצל אנשים מסוימים, ואצל חלק יותר, אצל חלק פחות, אבל עדיין יש את המקום הזה של, אנחנו במיוחד במקצוע מאמנים, אגב אני במקור, לפני שנהפכתי ליועץ שיווקי, הייתי הרבה שנים מאמן, הייתי כמה שנים מאמן, במקור אני בכלל יש תוכנה, אבל זה כבר משהו אחר. בין איך אפשר למכור כשהמלחמה, כשהתותחים רועמים, כלומר במיוחד כשהתותחים רועמים והתותחים פגעו באזרחים והתותחים פוגעים כל הזמן באזרחים והמצב הרוח הלאומי זז עם האזעקות ועם חדשות על השבויים, חטופים זה יותר מדויק כי שבויים זה במלחמה וזה לא ממש במלחמה, זה אזרחים, זה לא ממש שבויים, זה חטופים שזה הרבה יותר גרוע. אז בעצם הדיאלוג הזה הפנימי, האם בכלל לגיטימי למכור? אז קודם כל, אני חושב שכבר עברנו את השלב הזה, כי לגיטימי למכור, וחשוב, למען האמת זה אחד המעשים היותר ציוניים שאפשר לעשות. בואו אני אתן לכם איזושהי אנקדוטה. מדינת ישראל משקיעה מיליונים כרגע בחיילי מילואים, חלק משמעותי מהמטרה שלהם זה להחזיר את הביטחון האישי לאנשים, כלומר להחזיר את המשק למסלול. שזה לראות הרבה חיילים ברחובות וכו' וכו' וכו'. זה חלק מהמשימה זה להחזיר את תחושת הביטחון. אז תבינו, אם משקיעים בזה כל כך הרבה, תבינו כמה זה ציוני כן למכור וכן לקדם את העסקים שלכם. כל עוד אתם לא פעילים, מי שלא פעיל במשהו אחר, בעולם הזה, בהקשר הזה, זה הדבר הכי ציוני, זה לקדם את הביזנס שלכם קדימה. אוקיי? זה הדעה שלי לפחות. והיום אנחנו הולכים בעצם, מה האג'נדה שלנו היום, להבין מה הלקוחות שלנו רוצים, להבין קצת יותר טוב את עצמנו, ואנחנו נדבר על אשליית השליחות והאשמה, שאולי נגעתי בה קצת כרגע, להבין איזה מנועים נדלקים אצל הלקוחות שלנו, בהקשר הזה אנחנו נראה ונכיר את שיטת 7 מנועי האבטר על קצה המזלג, ויותר מזה אנחנו נדבר קצת על קופי במלחמה, על דגשים לתסריטי שיחה, פוסטים, דפי נחיתה במלחמה. אגב, זה רלוונטי לכל תקופת חירום אחרת גם. ונקבל הזדמנות לשאול שאלות ולקבל תשובות אמיתיות חדות וברורות ממני, יהיה זמן של שאלות, ואתם בסוף אני נותן לכם איזושהי מתנה שתעזור לנו, לכם, לכולם, לכל אחד שמקבל את המתנה הזאת, לקדם את העסקים שלו בצורה משמעותית. אז לפני שנתחיל, 3.5 דקות להציג את עצמי. אז קודם כל בתחילת המלחמה הזאת, ביום שבת, ב7 לאוקטובר, ב2, 3, 4 הצהריים, אחד מהשעות האלה, עליתי לשידור חי, הרגשתי שהולך להיות פה משהו מאוד מאוד משמעותי גם בהקשר העסקי, והבטן שלי זה אחרי מיליון שנה, אני לא עולה כבר, כאילו,
אני לא עולה לשידורים חיים בשבת, זה לא עובד בהקשר הזה בשבת, והחלטתי לעלות לשידור חי למרות שזה אמצע שבת, ויצאתי באיזושהי פנייה לבעלי עסקים, יום למחרת פתחתי את קבוצת הוואטסאפ חמ"ל עסקים, היום חברים בה באזור ה-240 איש, חמ"ל SMB, Small Medium Business, זה מה שעשיתי במלחמה, קראתי את המצב, הבנתי שזה הולך להיות פה תקופה ארוכה מאוד, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אז זה קצת בהקשר הזה. לפני המלחמה הזאת, זאת ענת אביב, היא מנבחרי העשור, דוגמה ללקוחה, היא הייתה לקוחה של הסוכנות שלי. היי, אני ענת אביב, אני מדריכת הורים, מייסדת קמפוס משפחה ומלווה עסקית. אני פניתי לרמי ולסוכנות שלו כדי שיטפלו לי בקמפיין ממומן. השירות שלהם היה נפלא, הם היו מאוד מאוד רציניים, הם למדו את העסק שלי, הם בנו לי פרסום ממומן שמתאים לתהליך המחירה. אוקיי, זאת ענת אביב, וזאת אדווה פוקס, רמי יקר, אתה פשוט תותח, שקמה לב, גילי רותם. 2015 חברתי למיכאל גורביץ', מייסד שיטת מיליון מיינדסט, ובהמשך חברתי לחיים וארטיום, מי שמכיר, חיים פורמן וארטיום אליושן, וולר עם דן וולר, מהמועדון, אחד מהבעלים של המועדון המאה-K, לא יודע, מנו ווולר, אני לא יודע מה האחוזים שלהם, כל אחד מהחלק שלו, אבל הוא המאה-K בעצם, ועבדתי עם הקהילה הזאת, עבדתי איתם, לא הייתי לקוח שלהם, עבדתי איתם, שזה גם בסדר להיות לקוח שלהם אגב, זה בסדר גמור. אז פה אני בעצם מדריך את קורס המנטורים של מיכאל גורביץ' ב-2015, זה קרה במשרדים של שלח מסר. פה עבודה עם אדם טל במסגרת ההשקות שלו, מי שמכיר את אדם טל, זה פגישה אישית עם מיכאל גורביץ'. 2015 קיץ, אזור יום העצמאות, יום הזיכרון, מיכאל גורביץ' ועידן וולר עשו מרקטינג בוטקאמפ 3 ימים בכנרת, אני הייתי שם אחד המדריכים, והובלתי את ההשקה, הובלתי את המחירות של השקת חגורה שחורה של וולר, אז זה עבודה עם וולר, ולמה אני עושה את מה שאני עושה? בואו נדבר שנייה על הלמה שלי. כמאמנים אתם יודעים שהלמה הוא מאוד חשוב, יש לי לקוחות היום בשיווק, בתחומים של תוכן והשפעה וכולי, בכל מיני תחומים של דיגיטל, כאלה ואחרים, לקוחות גדולים מאוד כמו משרד בריאות, משרד הביטחון, שאני יכול למלא איתם לגמרי את היומן בלי בעיה, ועדיין אני מאוד מאוד אוהב ומשאיר את המקום של העסקים הקטנים, כי כשאתה עובד מול גוף גדול, אתה לא רואה את הלבן בעיניים, יש לך המון השפעה, אבל אתה לא רואה את הלבן בעיניים של מי שאתה משפיע עליו, ואני צריך לראות את הלבן בעיניים של האנשים שאני משפיע עליהם, אני רוצה לראות את הלבן בעיניים של האנשים שבזכות הליווי שלי מעלים את ההכנסה שלהם מ7,000 שקל ל-20, 30, 40 אלף שקל, ומתחילים לפרנס משפחות, וזה למה אני עושה את מה שאני עושה. אז זה קצת עליי, אם יש שאלות אתם מוזמנים לשאול בצ'אט ואחר כך אני אראה אותם. בואו נדבר קצת על חקר מצב קיים. אז אמנם זה לא עדכני מהחדשות של אתמול, אבל לפני איזה שבועיים, 3, 4, לא זוכר מתי, גנץ אמר לתושבי העוקף שפונו מביתם, נערכו למגורים חלופיים למשך שנה לפחות. כמובן שזה לא הולך להיות קצר, אנחנו יודעים שזה משהו מאוד מאוד ארוך, גם אם תיכנס הפסקת אש, אחרי זה יש את העניין של להחזיק בעזה, לא להחזיק בעזה, כן זה, כן, יש פה תקופה, ומבחינת המשק הישראלי יש פה תקופה מאוד מאוד ארוכה של חזרה לשגרה, ייקח לנו לא מעט זמן לחזור לאותם הרגלי צריכה, ולאותה סיטואציה ולאותו מורל לאומי, קיבלנו מה שנקרא בעיטה מאוד חזקה בבטן, אוקיי? וזה הזמן שלנו בעצם עכשיו להיות או לחדול, לשווק, למכור או להתקפל ולהשתבלל, ושאני אומר לשווק ולמכור זה תכלס להיות פעילים ברמה השיווקית בצורה מאוד עוצמתית, אבל ברגישות. וכשאני אומר עוצמתית, לא להתבייש לעשות קמפיינים ממומנים, לא להתבייש לעלות פוסטים, לא להתבייש להפיץ את המסרים שלכם בכל דרך אפשרית. אגב, מאוד מומלץ לעשות עכשיו קמפיינים ממומנים, מכיוון שהלידים זולים יחסית, אוקיי? אבל שנייה לפני שנמשיך, אני רוצה לדבר שנייה על המקום של מיינדסט.
בסוף, אנחנו חייבים לשמור על מיינדסט. אני לא יודע אם יש פה מאמנים של מדיטציה, מאמנים יותר רוחניקים. אני במקור בא באימון, אני בא מהקשרים רוחניים כאלה ואחרים, הייתי בהודו שנה, למדתי הרבה דברים, ואז למדתי גם אימון וכו'. היום אני בכלל יועץ עסקי, אבל ההקשר של המיינדסט שלי, וההקשר של, אני גם מלווה תוכנית שנקראת ביזנס מיינדסט, ההקשר של העבודה של המיינדסט שלי היא משהו קבוע שאני מתייחס אליו. תמיד, לא משנה מה תעשו, אתם לא תעברו את מה שהמיינדסט שלכם מאפשר לכם, ואתם אמורים לדעת את זה מאוד מאוד טוב כמאמנים. אז תמיד לשמור על מיינדסט ולדאוג לשגרת היום, שבשגרת היום אתם דואגים למיינדסט מאוד עוצמתי. כשאני אומר מיינדסט מאוד עוצמתי, זה אומר שאם אתם מאמינים בעסק שלכם ובשירות שלכם, אתם יכולים לקחת את היד בסוף, זה התוצר, כן? לכרטיס אשראי, לחייב קמפיין של 3,000 שקל, וללכת לישון עם זה בשקט. 4,000, whatever, לא משנה, דוגמה, אוקיי? מיינדסט חזק, מיינדסט עוצמתי, זה מבחינתי א' ב', אוקיי? אז בואו נדבר קצת על הלקוח שלנו. אנחנו מאמנים אישיים, מאמנים כלכליים, מאמנים למציאת זוגיות, מאמנים לאיכות חיים, מאמני קריירה, יש כל מיני מאמנים, זה מאמן הרי זה כותרת, ויש הרבה תחומי התמחויות, מאמנים הווייתיים, מאמנים משפחתיים, מאמני הורים, יועצי הורים, מאמנים בתחומים, כל התחומים. מה הלקוח שלנו רוצה? מישהו רוצה להגיד מה הלקוח שלנו רוצה? מישהו רוצה לפתוח מיקרופון ולדבר, או לחלופין לכתוב בצ'אט. ניכנס מהנייד ואז אני אראה גם את הצ'אט. מה הלקוח שלנו רוצה? לא, אני לא יכול להיכנס מהנייד, זה לא טועים זה. מה הלקוח שלנו רוצה? מישהו רוצה להגיד? לפתוח מיקרופון ולהגיד? הלקוח שלנו רוצה ביטחון, ודאות, והוא רוצה לשמוע מאיתנו, הוא רוצה לשמוע את העצות שלנו, הוא רוצה להבין מה אנחנו אומרים לו. עכשיו, כשאני אומר לקוח, זה לא דווקא כרגע לקוח משלם, זה אותו בן אדם שעוקב אחרינו במיילים, זה אותו בן אדם שעשה לנו לייק לפייסבוק ועוקב אחרי התכנים שלנו, זה אותו בן אדם שעוקב אחרי התכנים שלנו בטיק טוק, בפייסבוק, באיפה שהוא עוקב אחרי התכנים שלנו, הוא רוצה גם הקשבה ואמפתיה, נכון, אבל הקשבה ואמפתיה זה לקוח שכבר נמצא בפגישה או בשיחה, אוקיי? כשאני מדבר על לקוח, אני מדבר שנייה על המסה הגדולה של הלקוחות, על רשימות התפוצה שלנו. הם רוצים לשמוע מאיתנו. הרי בסופו של דבר, מאמנים, מה הם עוזרים? מה עושה מאמן בסופו של דבר? עוזר לבן אדם להגיע מנקודה A לנקודה B, יגדירו את זה הרבה מאמנים. הצ'אט עכשיו פתוח, אם אתם רוצים לתקן אותי או לכתוב לי משהו, אתם יכולים. עוזרים להקשיב, דרך הקשבה, דרך כל מיני כלי אימון, כאלה ואחרים, יש מאמנים יותר שהם חצי יועצים, יש מאמנים שהם יותר הווייתיים, יש באמת הרבה סוגי מאמנים, וסגנונות שונים, ואנרגיה שונה. אוקיי, יש את המאמנים היותר פושרים, ויש את המאמנים היותר מכילים, יש כל מיני סוגי אימונים, אבל בסוף, הלקוח שלנו, הוא לקוח שלנו, או שהוא עוקב אחרינו, כי יש לו בעיה בתחום מסוים. אם מישהו לא מחפש זוגיות, הוא לא יעקוב אחרי מאמן למציאת זוגיות. אם מישהו, הכלכלה שלו סבבה לגמרי, הוא לא יעקוב אחרי טיפים של מאמן פיננסי, מאמן בתחום הפיננסי, וכיוצא בזה לשאר התחומים. תקופת מלחמה מביאה איתה סטרס, מביאה איתה לחץ, מביאה איתה חוסר ודאות ענקי. כשאנחנו בחוסר ודאות ענקי, אנחנו אוטומטית רוצים לשמוע מברי הסמכה שבסביבה שלנו. כשאני התחלתי לאמן, ב-2004, אזור 2004, הייתי אז מאמן, תמיד השוויתי מאמן לרב. רב קהילתי. כלומר, הקהילה שלך אתה כמו הרב שלהם. אוקיי, עכשיו יכול להיות שלמישהו יש כמה רבנים, אחרי כמה מאמנים, זה בסדר, אבל אתה מבחינתך כמו הרב שלהם. אתה הסמכות שלהם בהקשר מסוים, והם מחכים לשמוע את מה אתם אומרים.
מישהו רוצה למצוא זוגיות, איך לעשות דייטינג כשיש מלחמה. האם לייצר מסרים של שמחים גם, אפילו שיש מלחמה. האם, לדוגמה, מישהו רוצה למצוא זוגיות, כן, זה קשה הרי להיות באבל ולצאת לדייט. מצד שני, החיים, אנשים רוצים, אמרתי, זה לא משהו שיגמר תוך יומיים, ואנשים רוצים להכיר אנשים. כנ"ל התעסקות פיננסית, כנ"ל כל התחומים האלה. המצוקה הולכת וגדלה, מי שמאמן זוגי, מאמנים בתחום הזוגיות, זוגות הרבה יותר בסטרס, יש הרבה יותר מחלוקות, הרבה יותר דברים להיכנס למחלוקת ולהיכנס לריבים, כי גם כל אחד מבני הזוג מגיב אחרת למלחמה הזאת, אוקיי? יש מישהו שיותר לחוץ, יש מישהו שפחות לחוץ, יש מישהו שאומר שאוקיי, מעבירים את כל הילדים לישון בממ"ד, לדוגמה עם משפחה עם ילדים, ויש כאלה שאומרים לא, כל אחד זה, ואם כזה קמים בלילה, הכל בסדר. כלומר, יש פה עוד סיבה למחלוקות, כלומר, בכל תחום שאתם מאמנים, האנשים שלכם יותר באלרט. האם אתם מבינים, תכתבו לי, שהמסר הזה ברור, כי זה מסר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, האלרט הזה הולך ויורד כרגע, אבל הוא עדיין קיים. אני כמישהו שעכשיו עושה מילואים, אני רואה שהאלרט הזה אצל האוכלוסייה עדיין קיים, הפחד מהלא צפוי, הפחד ממה שקורה, עדיין קיים אצל הרבה מאוד מהאוכלוסייה, אוקיי? אני אגב עושה מילואים בפיקוד העורף, אז אני רואה מה האוכלוסייה, איך האוכלוסייה מתנהלת, איך היא מגיבה, כלומר, זה ההקשר הזה. אוקיי, אז בהקשר הזה אני דווקא מאוד נחשף לאוכלוסייה היום, על כל אוכלוסייה, על כל גווניה, אוקיי? עדיין אנשים באלרט מאוד גבוה. ואנחנו, זה מה שהלקוח שלנו רוצה, הוא קודם כל רוצה ודאות, ואחר כך מי שצריך את השירותים שלנו רוצה לשלם לנו. הם לא רוצים דברים בחינם. עכשיו תגידו לי, כן, בטח לא רוצים דברים בחינם, כולם רוצים דברים בחינם, אבל זה המצב הכללי, תמיד רוצים דברים בחינם, אם תציעו את הכל בחינם, אז תמיד רוצים בחינם. זה לא קשור למלחמה שרוצים בחינם, זה משהו שאנחנו יוצרים לעצמנו, זה משהו שמתחיל בתוך הראש שלנו, זה משהו שמתחיל בתוך הראש שלנו, זה משהו שמאוד חשוב להבין. החינם הזה כברירת מחדל זה משהו שמתחיל בתוך הראש שלנו ולא בתוך הראש של הלקוח. סדנה למפונים, סבבה, זה התנדבות, אין בעיה, אני לא נגד התנדבויות, אוקיי? גם אם יש מעון של נעמת שיש לה אנשים מוכות חס וחלילה, אז גם התנדבות, סבבה. אבל אם אתם מאמנים עכשיו מישהו שביום יום שלו הולך לעבודה, כאן בבוקר, מניע את האוטו, נוסע לעבודה, חוזר, המשכורת שלו מתקתקת, איזה מין סיבה ישוי, איזה מין סיבה או איך המלחמה בדיוק משפיעה עליו כרגע, עד כדי כך שאתם תיתנו לו מוצר ב-50, 60, 70% הנחה או בחינם לגמרי. איזה סיבה יש? למעט זה שאולי מנצל את המצב שבראש שלכם, בגלל שיש מיליון התנדבויות מסביב מול קהל שבאמת צריך שיתנדבו עבורו, זה משהו שהשדר שלכם וכל אחד עם הקהל שלו ומה שאתם משדרים. אוקיי? אני יודע שאני מוכר בתשלום במלחמה הזאת. אוקיי? וכן, עשיתי גם פגישות בחינם. למי עשיתי פגישות בחינם? לבעל עסק שהוא מנתיבות והוא עכשיו יושב בבית מלון. אוקיי? לקהל רלוונטי עשיתי פגישות בחינם, כל השאר זה בתשלום. עד כאן, שאלות אם יש בצ'אט, אני אשמח לשמוע. אוקיי. ויש כאלה שהשוק שלהם נמחק, השוק של המאמנים לא נמחק אגב, אבל אני השארתי את השקף הזה, כי לתת לכם, אם מישהו חושב, או מישהו מכיר, או מישהו מאמן עסקי לדוגמה, ויש לו קהל שהשוק שלו נמחק, לדוגמה סוכני נסיעות. אז הייתה באחד הוובינרים שהעברתי, סוכנת נסיעות. אז מה עשיתי איתה? עשיתי לה פיצוח ושידור בתוך הוובינר. הבנתי את הכישורים שלה, את המיומנויות שלה, והבנו שהיא לא סוכנת נסיעות רגילה, היא יותר עושה אפיליאציה לסוכני נסיעות, אוקיי? היא בעצם שכבה מעל הסוכני נסיעות. אפיליאציה, כישורי אפיליאציה זה שיווק שותפים, כלומר מתיווך, תיווך דיגיטלי, זה אפיליאציה בשפה פשוטה. זה משהו שנקרא שיווק שותפים.
שיווק שותפים כזה אפשר לעשות לתעשיות אחרות, ויש מיליון תעשיות אחרות שמוכרות עכשיו, מוכרות יותר, יש כל מיני דברים, אוקיי? ולכן בנינו ביחד איזשהו משהו שאומר, בואי ניקח את הכישורי האפיליאציה שלך, ובואי נתאים את זה לשוק שכן מוכר עכשיו. ואת הטיולים שנייה תניחי בצד, את הנופשים, כי אנשים לא יוצאים עכשיו לנופש. אז מי שהשוק שלו נמחק לגמרי, אם הוא רוצה להמשיך לעבוד, צריך למצוא את ההקשר הרחב של הדברים, לעלות קומה, אני קורא לזה לעלות קומה, ולמצוא איזה מיומנויות וכלים יש לו. אוקיי? עכשיו בואו נבין קצת יותר טוב את עצמנו. מישהו יכול לכתוב לי למה קשה לנו לצאת לשיווק ולמחירה? למה הרבה מאוד מאמנים, יועצים, פסיכולוגים, הרבה מהתחומים הטיפוליים, גם תחומים אחרים, למה קשה לנו לצאת לשיווק ומחירה? מישהו יכול לכתוב לי בצ'אט? פחד שאנחנו לא מספיק טובים, הפחד הזה תמיד קיים. אני רוצה למקד, למה קשה לנו לצאת לשיווק ומחירה דווקא במלחמה? הפחד שאנחנו לא מספיק טובים הוא פחד שקיים, קוראים לזה אגב, יש לזה הרבה שמות, אחד מזה זה סינדרום המתחזה, מי שמכיר, תחושה של אורגן לנצב את מצב החופה, כי אנשים לא אכפת משום דבר חוץ מהמלחמה, עוד אנשים, תחושה של, אוקיי, עוד אנשים, מחשבים מסלול מחדש, קודם כל מחשבים מסלול מחדש, לוקח זמן להתאים את העשייה שלנו לתקופה, ובאמת צריך לעשות את זה כמה שיותר מהר. סבבה. אז האנשים לא אכפת עכשיו שום דבר חוץ מהמלחמה. אז בואו אני אחדש לכם, לאנשים אכפת מהרבה דברים. לא רק מהמלחמה אכפת להם. בן אדם שהילד שלו חזר להרטיב, מאוד אכפת לו מזה שהילד שלו חזר להרטיב. אוקיי? אם יש פה מאמנים להורים. מישהו שמחפש זוגיות, עוד יותר אכפת לו מזה, שזה מה שהתקשתי בהתחלה, עוד יותר אכפת לו מזה שהוא לבד. מישהו או מישהי. ילד שהוא נער, כאילו, הורים לנערים שהם על ריטלין והיפראקטיביים וקשה להם להחזיק קשב וריכוז ויש עכשיו לימודים בזום או יותר צעירים וכולי, אז עוד יותר מציק להם. כלומר, תנו לי תחום ואני אראה לכם, לאנשים מאוד אכפת. עכשיו, קשה לנו, אז מאוד אכפת ממה שקורה להם בחיים, בסדר? עכשיו, קשה לנו לצאת לשיווק ומחירה, פה אני אגיד לכם סוד, אולי לא שמתם לב לזה, איך אנחנו מגדירים שיווק ומחירה? שיווק ומחירה עבורנו זה מאורע חגיגי או עצוב שאנחנו מוכרים, זה שמח או עצוב? שמח. ואנחנו מרגישים, זה זווית מסוימת להסתכל, על זה אפשר לקבל אותה ואפשר לא, אבל אנחנו מסתכלים על שיווק ומחירה כמשהו שמח. האם ללקוח שלנו שיווק ומחירה זה שמח או עצוב? ללקוח שלנו זה לא שמח ולא עצוב, זה תלוי בסיטואציה. הרבה פעמים אגב זה מאוד עצוב ללקוח שלנו שהוא צריך לקנות מאיתנו, לא בגלל הכסף. אתם יודעים למה? שאני, ניקח סיטואציה, תנו לי, אתם רוצים שאני אתן דוגמה, שמח כי מצא עזרה, אבל גם לא כל כך שמח, כי הוא נמצא בתהליך של השלמה עם זה שהוא לא מסתדר לבד, עם זה שהוא לא מצליח לבד. אם אני עכשיו, אני הייתי הרבה שנים מאמן, האימון שהתעסקתי בו זה אימון למציאת זוגיות, על זה אני יכול לתת דוגמאות טובות, אבל זה יכול להיות על כל תחום, סבבה? אם אני עכשיו, מישהו שמחפש זוגיות, אני לא מחפש, אבל אם אני מישהו שמחפש זוגיות, ואני מגיע להחלטה, או מישהי שמחפשת זוגיות, מישהו שמחפשת חתן, מחפשת להתחתן, סבבה? ופתאום אני מגיע למסקנה שאני צריך מאמנת שתעזור לי, יועצת, פסיכולוגית, לא משנה. אני עצובה מזה, כי אני אומר, וואו, אני לא מסתדרת לבד, בצע, פגיעה באגו. שיווק ומחירה של השירותים שלנו, זה מצב, שימו לב, זה מצב שמח עבורנו.
עבור הלקוח שלנו, ובני כתבת נכון מאוד, עצוב כי הוא צריך עזרה, עבור הלקוח שלנו זה יכול להיות שמח, זה יכול להיות עצוב, זה יכול להיות, זה לא שמח. אבל בהרבה מאוד מהמקרים, עבור הלקוח שלנו, המעמד הזה שהוא קונה מאיתנו שירות, במיוחד בתחום הזה של ייעוץ אישי, אימון, אף אחד, אני לא ראיתי אנשים שהולכים לאימון זוגי, זוגות שהולכים לאימון זוגי, רצים בשמחה לאימון הזוגי שלהם. הם לא הולכים ללונה פארק, הם הולכים להתמודד עם כל הג'יפה שלהם. אוקיי? זה לא כזה אירוע שמח. זה אירוע מכונן, אירוע משמעותי, יש כל מיני מילים. אני לא חושב ששמח היא המילה הנכונה לאירוע הזה. אוקיי? הרי יש גם מאמנים, כאלה שמאמנים עוזרים לאנשים להיפרד מהחיים, לחולים סופניים או למשפחות של חולים סופניים, זה בטח, כלומר, מלא דברים שהם לא, יש תחושת הקלה, אבל אין שמחה, זה לא, אתי, זה לא שמחה. ואנחנו, כשאני מוכר, כל אחד שמוכר, כל אחד שגורם ללקוח להכניס את היד לכיס ולשים כסף, לאו דווקא בגלל הכסף, בגלל התחושה של ההישג, זה שמח. אבל ללקוח זה לא שמח, ואנחנו מפרשים שיווק ומכירה כמשהו שמח, ואז איך אני יכול להיות שמח בתקופה כזאת? בתקופה ש1400 נרצחים, ועוד חטופים, ועוד מלחמה, ועוד בלגן, ועוד אלוהים יודע לאן זה ילך, אוקיי? כלומר, אנחנו טועים בפרשנות של הלקוח. מעמד המחירה הוא לא חגיגי באמת. אנחנו, הלקוח עושה לזה רציונליזציה דקה אחרי שהוא קונה ברגיל למשהו שמח. אני שמח שקניתי כדי להיות שלם עם הקנייה שלו. ואנחנו צריכים אגב לעודד את הרציונליזציה של זאת. אבל זה לא חייב לבוא דרך שמחה, זה יכול להיות דרך המשמעות של זה ודרך החשיבות של זה. תלמיד שמתקשה במתמטיקה לא הולך בשמחה למורה הפרטי שלו במתמטיקה. זה לא מעמד שמח ללכת לשיעור פרטי במתמטיקה. זה באסה, כי אני לא מצליח לבד. אתם מבינים על מה אני מדבר? בראש שלנו, כמי שמוכר אימון, ייעוץ, הנחיה, טיפול, לא משנה מה, זה מרגיע, כן. אבל זה לא שמח, אבל בראש שלנו זה שמח. שיווק זה שמח, אבל שיווק יכול להיות גם לא שמח. ושיווק יכול להיות מאופק, ושיווק יכול להיות גם עצוב. אוקיי? שיווק יכול להכיל כל רגע שנעמיס עליו. אנחנו רגילים לשווק בצורה חגיגית, כי בימים רגילים זה באמת הדרך הנכונה לשווק. אבל זה לא חייב להיות שיווק שמח. אוקיי? וזה מה שאולי מונע מחלקנו לצאת למהלכי שיווק ומחירה, כי אנחנו מפרשים את זה בצורה שמחה. זה משהו שצריך לתת לו לשקוע ולנסות להבין אותו, כי זה משהו שיש לו את העומק המסוים שלו. אוקיי? והאם מדינת ישראל באמת הופתעה? עוד קצת חקירה על המצב עכשיו. אז קודם כל הופתענו, אבל לא היינו אמורים להיות מופתעים. למה? כי אנחנו רואים שהיו תצפיתניות שראו ודיווחו הכל, אנחנו מכירים, אני אגב ראיתי הרצאות שלו עוד לפני זה של איציק בריק, אלוף איציק בריק, וגם על הפודקאסט של הבחור הזה, אורי מילשטיין, אני מאוד ממליץ להיכנס, הוא מביא תכנים מעולים, במקרה הזה זה גם הבחור הזה שקוראים לו רונן איציק, דוקטור רונן איציק, שהוא היה אלוף משנה, והמח"ט של אחת החטיבות, הוא מביא תוכן בהקשרים הביטחוניים מאוד מאוד חזק, הוא חוקר מלחמות, הבחור הזה. הרבה אנשים פה אמרו על זה שאנחנו לא ערוכים, לא מוכנים, לא ולא ולא ולא. לא היינו באמת, כאילו לא היינו אמורים להיות מופתעים, אבל הופתענו ביג טיים. ופה אני מחבר שנייה את המדינה אלינו. מה אנחנו כבעלי עסקים קטנים יכולים ללמוד מהמדינה? המדינה בין השאר הופתעה, כי היא לא הבינה, או לפחות חלק ממי שלא הבין, שאנחנו והלקוח שלנו, האבטר שלנו, האבטר זה יזגן של קהל היעד, בהקשר הזה זה החמאס כביכול הלקוח, זזים על אותה לוגיקה. לוגיקה. מה הלוגיקה שלנו כמדינה מערבית? לוגיקה כלכלית.
חשבנו שאם אנחנו חוזרים לו כסף וכו' וכו', זה אנחנו מכירים כבר מהתוכניות, כלומר לא הבנו את קהל היעד לעומק, אוקיי? לא הייתה הבנה של חלק ממקבלי ההחלטות, לא יודע מי, אני גם לא פרשן פוליטי, כן? לא הייתה הבנה לעומק של האבטר. החמאס בהקשר הזה הוא לקוח של מדינת ישראל, הוא האבטר. האבטר שאנחנו צריכים לנתח אותו ולהבין אותו. להבין אותו לא כדי להכיל אותו, להבין אותו כדי להבין אם יש לנו עסק, אוקיי? אז פה אני אומר, כדי שאנחנו בעלי העסקים הקטנים נערך לבאות וננסה שלפחות בפיסת האלוהים שלנו לא נופתע, בואו אנחנו נבין עם החכמים, עם הגדולים והחכמים, ואני לא אומר את זה בציניות, כי יש בכל היחידות אנשים מאוד מאוד חכמים, בגלל איזושהי תפיסת עולם, תפיסה מסוימת, הייתה איזושהי טעות בהבנה של ה-kind of לקוח שלנו, של האויב שלנו, אבל של קהל היעד שאנחנו מנתחים אותו, בואו אנחנו נערך לבאות וננסה להבין את הלקוח שלנו יותר טוב. כי זה מאוד חשוב להבין את הלקוח שלנו. פה נתתי לכם דוגמה, בהקשר של הלקוח עצוב ושמח לקנות את השירות שלנו. כלומר, זה לאו דווקא מהלך שמח לקנות את זה, אוקיי? ופה אני מדבר על שיטה שלי, שנקראת 7 מנועי האבטר. זו שיטה שפיתחתי, היא מבוססת, אגב, אני מגילי 20, חוקר את התחום של מדעי המוח, חוקר את תחום ההשפעה הבין אישית, בגלל זה בהתחלה הייתי בכלל מאמן למציאת זוגיות, שזה קשור למערכות יחסים, או מומחה לרושם ראשוני, המון דברים של השפעה בין אישית, אוקיי? דרך ניואנסים של המוח, דרך איך הם נקלטים בתוך המוח, אוקיי? ברמה ממש האבולוציונית. אז איזה מנוע נדלק אצל הלקוח שלנו? יש לנו 7 מנועים, אגב 7 המנועים, ביססתי את השיטה הזאת על ספר שנקראת החיה הרציונלית, ספר מאוד מומלץ, כתבו אותו דאגלס טט קנריק וולדש קרישיבצ'וס, שהם תלמידים של שלדיני, פרופסורים או משהו כזה באוניברסיטה יוקרתית בארצות הברית, הכל מבוסס שם על מחקרים מדעיים בסטנדרט מדעי, לא המצאה שלי, ואני מביתי המון בגדול בתחום השיווקי, אני מומחה לשיווק נוירוני, מה שנקרא שיווק שעובד נוירו-מרקטינג, שעובד ישר על המוח, ומפעיל את האנשים דרך המניעים הפנימיים שלהם, ועליו דווקא הגלויים, אוקיי? אז זה 7 המנועים. כל דבר שאנחנו עושים בחיים, מושפע מאחד מהמנועים האלה. מנוע לוחם זה מנוע הגנה עצמית, הצורך שלנו להגן על עצמנו, מתעורר בגיל מאוד נמוך, אנחנו רואים שאצל תינוק הוא מתחיל להתעורר, ברגע שילד נצמד לאמא שלו, כשמגיע מישהו זר הביתה, או לאיפשהו, זה הזמן שהמנוע הזה מתחיל לפעול. מנוע היפוכונדר, זה הימנעות ממחלות, מנוע שעבד מאוד חזק בקורונה, אגב על השיטה הזאת יש זכויות יוצרים שלי כמובן, מנוע היפוכונדר זה מנוע שבעצם הימנעות ממחלות, עבד מאוד חזק בקורונה, מתי הוא מתחיל להתעורר אצל אנשים, אצל ילדים ברגע שהם, זה לפי הספרות שקראתי, שילדים מתחילים להחליט שאת זה הם לא אוכלים ואת זה הם כן אוכלים, ואם זה לא אחיד, אם זה לא הומוגני, אם לא אוכלים משהו, אז זה כאילו, אם זה לא הומוגני, הם חושבים שזה מקולקל כביכול, או זה לא הם חושבים, הם לא ממש חושבים, אבל זה האינסטינקט. איש הצוות, ברגע שילדים מתחילים להיות בחבורות בגן, זה הגיל שזה מתעורר, שייכות לאיש צוות מנוע מאוד חזק, שאיפה למעמד, מנוע שמתעורר בשיא העוצמה שלו בגיל ההתבגרות, וממשיך הלאה אצל גברים יותר פעיל מאצל נשים, אגב המנוע הזה, מנוע מחזר, המנוע שגורם לנו לחזר אחרי אנשים, מנוע של שימור זוגיות, ברגע שאנחנו באיזשהו תא זוגי, לא משנה מאיזה סוג, יש לנו איזשהו יצר לשמור עליו, ומנוע לדור הבא, אוקיי? זה 7 דברים בסיסיים, כל דבר, עכשיו יש מנועים שהם בסתירה אחד לשני, מה זאת אומרת בסתירה? מנוע היפוכונדר הוא בסתירה ישירה עם איש הצוות, כי איש הצוות אומר להתערבב עם אנשים אחרים, ההימנעות ממחלות אומרת לתפוס מרחק מאנשים אחרים, כי אפשר להידבק הרי, אוקיי? איך הם חיים ביחד? הם חיים ביחד כי אנחנו מלאים סתירות פנימיות, ובסוף המניע שהוא יותר חזק הוא המניע שמשפיע עליי, אוקיי? מנוע מעמד אגב עובד מאוד חזק עם משמר הזוגיות ועם המחזר,
אוקיי? ואת אותו מוצר ואת אותו שירות אפשר למכור בהתאם למנועים שונים לקהל שונה. ניתן דוגמה. מועדון כושר למשמר הזוגיות, אני אדבר על זה שמה לעשות אם אתה תגדל גרס אשתך תעזוב אותך או תלך תשתעשע עם גברים אחרים, אוקיי? לא במסר ישיר, במסר סמוי, בסדר? אני מדבר על זה הכל במסרים סמויים, זה שיווק סמוי הכל. לעומת זאת, אם המנוע מחזר, וואלה, במועדון כושר, תהיה חתיך, תהיה חתיכה, כאילו. כלומר, זה גילאים שונים, אבטר שונה בקמפיינים שעושים, אתה מטרגט קהל, שם גילאים, ואז אתה בעצם יודע להפעיל איזה מנוע יותר כדאי לך להפעיל בהקשר הזה. אני אתן עוד דוגמה להקשר של המנועים האלה. נניח שאני רוצה לשווק ג'ינס יוקרתי, ג'ינס שעולה מעל הממוצע, ונניח שאני רוצה לשווק אותו לגילי ה-16 עד ה-19, גילי הטיפי 16, מה שנקרא, 16 עד 20, 15 עד 20, לא משנה. גילי התבגרות. ונניח שזה ג'ינס לבנים. מה אני אשים בגרפיקה, במוצרים הגרפיים שמפרסמים את המוצר? יותר בנים או יותר בנות? מה אתם חושבים? תכתבו בצ'אט. אני מעלה פה את הצ'אט. תכתבו בצ'אט מה אתם חושבים. יותר בנים או יותר בנות אני אשים? הג'ינס הוא לגברים, ג'ינס יוקרתי, אתי אומרת יותר בנות, בני אומר יותר בנות. אוקיי, אז התשובה היא לא. יותר בנים. עדיין יהיו בנות, אבל יותר בנים. למה? למה בחור קונה ג'ינס יקר פי 2 או פי 3? כי הוא רוצה לייצר לעצמו מעמד. מה מדליק את המנוע של המעמד? תחרות. תחרות. כשיש תחרות, אני רוצה להעלות את המעמד שלי כדי להיות במעמד יותר גבוה, כדי לנצח בתחרות. אגב, זה מוכח מחקרית, אין לנו זמן להיכנס למחקרים בספר, זו הרצאה נוספת של 7 המנועים ממוקדת בזה, אבל אני צריך לנצח את התחרות. אם באותו וידאו או באותה תמונה אני יוצר לעצמי שנייה מציאות של יש יותר בנים בעולם מבנות, אגב זה לא משנה, זה משהו בדמיון, כן? זה הכל דברים שרצים בניואנסים של שניות בתוך המוח שלנו. אם אני מייצר תמונה שלי יש באותו רגע תמונה, הבן אדם אפילו לא יודע למה זה מדבר עליו למעמד, אבל אם אני מייצר לו תמונה, אימג' שיש יותר בנים מבנות, אני מייצר לו אימג' תשמע חביבלה, אתה בתחרות. ואם אתה בתחרות, כדאי שתקנה ג'ינס יקר, כדאי שתקנה שעון יקר, כדאי שיהיה לך עוד יקר, וכו' וכו'. כלומר, תחרות מעודדת את מנוע המעמד. אני מקווה שהדוגמה הזאת ברורה. כלומר, החשיבה הרגילה שלנו, בואו נשים הרבה בנות בפרסומת, זה לא נכון. דווקא אני צריך לשים לדוגמה, 3 בנים, 2 בנות, 4 בנים, 2 בנות. אוקיי? זה לגבי זה. זה ההיגיון של השיטה הזאת. עכשיו, לנשים הפוך, אני צריך יותר נשים. אני צריך יותר נשים. אגב, בואו נדבר על זה שנייה. בדייט, גבר ואישה יוצאים לדייט, אוקיי? הגבר יהיה נדיב יותר בטיפ, בדייט ראשון שני. למה הוא יותר נדיב בדייט? מאיזה מנוע? מתוך איזה צורך? גם מעמד מתכתב עם המחזר. האישה גם תהיה יותר נדיבה בדייט, אבל ממקום אחר. אצלה זה בא יותר מהמקומות האלה. שימור זוגיות ושימור משפחה, המקום המכיל. אגב, לא אני אמרתי את זה, לא לתפוס אותי בקטע שוביניסטי, פמיניסטי וכו', זה כתוב במנדט, אוקיי? הסיבה, הטריגר של בן אדם להשאיר טיפ יותר גבוה, אצל גבר ואצל אישה הוא שונה. אישה רוצה לשדר נדיבות לב. חשוב לה הקטע של נדיבות לב, זה מתכתב עם המנועים האלה הרבה פעמים, מתכתב גם עם המנוע הזה, כן? אבל אצל אישה, המנוע המחזר מתכתב עם דברים אחרים מאשר גבר. אצל גבר זה המון מעמד. אגב, אתם רוצים לדעת אם משהו מתכתב ביולוגית עם המסר השיווקי? תסתכלו שנייה על עולם בעלי החיים, אם זה נמצא שם, סימן שזה בול בפוני, כלומר, מסר חד מאוד, שיווקית. עד כאן?
זה כמובן שיווק ועומק של מסרים שיווקיים, מה שעומד מאחורי המסרים שיווקיים ברמה מאוד עמוקה, זה לא ברמה של בוא נבין מתוך שאלון מה הבן אדם רוצה, זה משהו הרבה יותר עמוק מרמת השאלון, אוקיי? אז יהיה המנוע שמניע את הלקוחות שלכם אשר יהיה, איזה מנוע עכשיו נכנס אצל כולם לפעולה? יש מנוע אחד שנכנס אצל רוב האנשים לפעולה. איזה מנוע נכנס אצל כולנו לפעולה? היפוכונדר, בקורונה נכנס היפוכונדר לשעות נוספות, לא עכשיו. אם תחזור הכל, הלוחם. נכון. המנוע שנכנס לפעולה מאוד חזק זה הלוחם. שימו לב, אפילו העליתי על זה איזה סרטון, או דיברתי על זה בוובינר. אם בקורונה, נניח סגר א', תקופת סגר א', הייתם נכנסים לתחנת דלק מתדלקים ופתאום מישהו מתעטש, הייתם ישר תופסים מרחק, נכון? עכשיו אתם בכלל לא תשימו לב למישהו שמתעטש בתחנת דלק, אוקיי? אבל עכשיו, אם אתם הולכים לתחנת דלק ופתאום אתם תראו שם, נניח 8 בערב, 9 בערב, ופתאום אתם תראו שם מישהו בסגנון שהוא לא מוכר לכם, בלבוש לטובת העניין עם כפייה, בסדר? אגב, כל ערביי ישראל ממש מראים נאמנות בהקשר הזה לדעתי, אני לא מומחה בסקרים ובשאלונים שלהם, אבל בהקשר הזה ממש לא חושב שצריך לשמור איתם על הקשר הטוב כמה שיותר, אבל זה כבר דעה אישית שלי. אבל נניח שאתם רואים מישהו נניח עם צבע עור כמו שלי, שזה צבע עור טריפוליטאי, כלומר צבע עור כהה, ולבוש בצורה לא ישראלית. אולי תדלגו לתחנת דלק, אולי תוותרו על התדלוק ותעברו לתחנת דלק הבאה. אתם מסכימים איתי בנקודה הזאת? היום הרבה אנשים רואים פועלים ופחדים, הפועלים האלה, מאיפה הם, למה הם, אוקיי? למה? כי מנוע הלוחם נדלק אצל כולנו. כשאני אומר אצל כולנו, גם אצל הלקוחות שלנו, אוקיי? אז אנחנו צריכים להבין שהמנוע הזה נוסף. כלומר, אנחנו בשיווק שלנו צריכים לטפל גם במנוע הזה. צריכים לתת מענה גם למנוע הזה. ואנחנו צריכים לתת את הטיפול הענייני שלנו בתוך המסרים השיווקיים שלנו. אתם רוצים לכתוב לי איזה מקצועות אתם, שאני אולי אתן דוגמאות מהמקצועות שפה? אני לא יודע, כולם מאמנים, אבל איזה מאמנים? אימון לשינוי בחיים, אבל משהו יותר מדויק בני? כלומר, מי מגיע אליך? אוקיי, אימון לשינוי בחיים, החלפת קריירה, סבבה, מעולה, החלפת קריירה זה טוב לי. מציאת זוגיות זה גם טוב לי. שתיהם זה טוב לי, בני, שיחקת אותה? נניח מציאת זוגיות. בחורה שואל, אתה צריך להגיד לאנשים, להמשיך לצאת עם אנשים אחרים. אז איזה פחד בסיסי? עכשיו, אני לא מכירה אותו. זה לא עניין של להביא מישהו גבר הביתה או לא להביא גבר הביתה, אולי הוא בכלל מחבל, אולי הוא בכלל צריך לטפל בעניין הזה, במסרים השיווקיים, כלומר, איך לחזר בתקופת מלחמה, כלומר, לתת סדרת טיפים של כאילו, בואי תראי איך את לא עוצרת את החיים, כי אולי את מפחדת לצאת עם גברים, כי את לא כי את אין לך מושג מי הם, אוקיי? או לחלופין, בחורות שעכשיו ירצו לצאת עם יותר חיילים, למרות שזה בכלל לא מתאים להם מישהו שהוא כזה קרבי, או מישהו שהוא כזה לוחמני יותר, אוקיי? כלומר, דברים שאתה יכול להעביר מהמסרים השיווק שלך, החלפת קריירה כנ"ל. הלוחם, מנוע הלוחם סוגר אותנו, הוא גורם לנו להיות יותר, כמו בקראטה, שצריכים ככה, יותר סגורים, יותר מקובצים, יותר אלרטים, יותר לוחמניים,
אנחנו צריכים לטפל בזה, לדוגמה החלפת קריירה, מה פתאום אני אחליף קריירה עכשיו? אגב, בהחלפת קריירה, מה שהייתי עושה לגמרי, זה נתתי באחד הטיפים, בכלל משווק על לאסוף לידים, כלים לקריירה, כי עכשיו הרבה אנשים לא יחליפו קריירה. זה משהו שכן אנשים יעטו את המהלך שלו כרגע, אוקיי? אבל כן בונה את הקהל ליום של אחרי, כי ביום של אחרי, הרבה אנשים ירצו להחליף קריירה. אוקיי? כי כל הזמן יש איקס אנשים שרוצים להחליף, אבל עכשיו יהיה תקופה שאנשים יצמדו לכיסאות שלהם, אז לא יחליפו, אז זה יצטבר, אוקיי? אבל אתה צריך לתת כלים לקורות חיים, אם זה התחום נניח, אם זה מציאת זוגיות, אתם מבינים מה אני אומר? כלומר, לכל תחום אתם צריכים לדעת לטפל במסרים השיווקיים שלכם במנוע הלוחם. כי זה נמצא עכשיו בכל המנועים, ודיברתי על המנועים והסברתי פחות או יותר, יש איזה כמובן הרצאות הרבה יותר גדולות, ספציפית על השיטה, אבל חייבים להתייחס לזה. ואחד הדברים האחרונים שאנחנו עושים היום לפני שאנחנו מפנים זמן לשאלות, אני מסתכל על השעון כל הזמן, קופי במלחמה. אמרתי מה הלקוח שלנו רוצה? ודאות, ביטחון. ולכן אני אשים קופי שהוא מתאים למלחמה. זה אגב, זה צילום מסך מתוך יוטיוב שלי, אחד היוטיובים שעשיתי, אתם יכולים לחפש אותו, מאחורי הקופי המושחת. איזה מילים, אני אחליט באיזה מילים. אגב, בשיווק שלכם, אני יודע שבאימון עצמו אנחנו מדברים בסימני שאלה. השיווק שלכם כבר לא יכול לדבר בסימני שאלה. אנשים רוצים לשמוע ודאות. אני בחיים לא אשקר ללקוח, או לליד, או למישהו, אבל אני ידבר עכשיו ביותר סימני קריאה, ביותר נקודות, ובפחות סימני שאלה. אוקיי? ואני אתן דוגמה. אני כן משתמש בוודאי, בכן ובלא. אני פחות אשתמש בכנראה, בככל הנראה ובאולי. אני רוצה להשתמש במילים ברורות. אני אשתמש בעשה, אני עושה את זה. אני לא אשתמש בהשתדל לעשות, אנסה. אם אתה תנסה, אז עדיף לא להגיד אני אנסה. או שאתה עושה או שאתה לא עושה. אוקיי? אתם. אני לא מדבר על הלקוחות שלכם, מה שהם עושים. בסדר? במקום המילים בכוח, כמדומני, אני חושב בעוצמה, אני בטוח, אני יודע עכשיו, אם יש משהו שאתם לא יודעים את זה בוודאות של 100%, ופה עוד פעם אני מדבר על הניואנס במוח, אז במקום אני חושב שמשאיר לכם סימן מקום לספק, אתם אומרים אני יודע ש-X בוודאות של X אחוזים. אני יודע שהשוק, שהדולר יעלה בוודאות של 80%. דוגמה, אם מישהו יועץ כלכלי, לא יודע אם זה המסר שלו, כן? לא אני חושב שהדולר יעלה. עכשיו, מצד אחד אני לא משקר, ואני אומר את האמת שלי, מצד שני, הלקוח בראש שלו שומע קודם כל את אני יודע, וכדי שיקשיב לכם הוא צריך לשמוע שפה בטוחה. תחשבו שדובר צה"ל עומד ואומר, אני חושב אנחנו נשתדל, אנחנו אולי, לא, הוא מקרין ביטחון, נכון? זה המטרה. מסר שיווקי, מסרים שיווקיים צריכים להקרין ביטחון, לא לשקר. לכן אני נותן את הדברים האלה. במקום מקווה, רוצה. עלול ועשוי מבחינה לוגית, זה אותה משמעות. כאילו עלול זה לשלילי ועשוי זה לחיובי. עכשיו להשתמש רק בעשוי. סיכון סיכוי, זה גם אותה משמעות. בהרצאה שלי של מי נוהג את המוח, אני מראה דוגמה עם רופאים, מחקר שעשו על רופאים, מאחד הספרים שקראתי בהקשרים האלה, זה משנה איך שזה נתפס בכלל. סיכוי של 80% להצליח מול סיכון של 20% לא להצליח. הרבה יותר טוב להתרכז בסיכוי. אוקיי? משמעות הלוגית אותה משמעות. סיכוי להצלחה ודאות של 70% במקום להגיד הסתברות של 30% לכישלון. אוקיי? אפשר להביא פה עוד הרבה מילים על כל קופי, על כל מסר שיווקי שאתם עושים, תעברו, תראו שאתם משתמשים בצד החזק של המילים, לא בצד החלש של המילים. זה 7 המנועים, מישהו רוצה, ואני אשמח לענות לשאלות אם יש, נראה לי שזה
יפה, ממש, וואו. דיוק של 2 דקות, אני מאוד שמח על הדיוק. אני עכשיו אשמח לענות על שאלות. אתם יכולים לפתוח מיקרופונים, ואני אשמח לענות על שאלות. השארת אותנו עם הרבה חומר למחשבה, איך עושים את זה, אבל שאלות כרגע אין, תודה בינתיים. אוקיי, יש עוד אנשים פה? קודם כל בני,